Os sentir a mim lembra cheirinhos de minha avó. Cheira a língua. Como estamos cheirando a língua de Deus. Quando o sangue de Jesus vem. Não. Quando o sangue de Jesus vem. Não. Ele diz o que é cheirinho de Deus. Não. Ele diz o que é cheirinho de Deus. Estava lá com o meu tempo. Cheirinho de Deus. Cheirinho de Deus. Cheirinho de אז נתחיל היום קודם כל בבקשת המקלט, אחרי זה בעמוד מספר 7. תעבור קצת המיקרופון. ועכשיו? כן, הרבה יותר. אוקיי, אז בעמוד מספר 7 אנחנו נשנה מבקשת המקלט ועיקר תודעת ההערה. לאחר מכן את סוטרת מהות החוכמה באדמות מספר 12, ולאחר מכן שוקי ואני, ואולי גם אלה שאולי קצת מכירים את זה, נבקש את השיעורים מריפוצ'י על ידי בקשת המנדל הארוכה בעמוד מספר 8. תודה, אוקיי. אוקיי, אז בואו נתחיל קודם כל בעמוד מספר 7, נבקש את בקשת המקלט ותינון תודעת ההערה וצ'יטה שלוש פעמים. בבודה, בדמה ובסגנה הידעי, מבקש שיבת ההערה באמצעות המצבורים שנזיקו לתקודת ולהסיקו לתלורים לניסוחים מודדים. בבודה, בדמה ובסגנה הידעי, מבקש שיבת ההערה באמצעות המצבורים שנזיקו לתלורים לניסוחים מודדים. בבודה, בדמה ובסגנה הידעי, מבקש שיבת ההערה באמצעות המצבורים שנזיקו לתלורים. להשיג בודה כדלויד על יצויים ולדים. הוא בעמוד מספר 12, סופר מאוד החוכמה. יש לך חבר שלוש אבנים מהיקרות הנעלות. קו שם שמעתי. פעם אחת ישב אדרה גוון בהר פסגת הנשר, ורש אבנה. יחד עם סנגה גדולה של נזיזמן ועלי הסמכה מלאה, וסנגה גדולה של גוביסטטות. באותה עת היה אבא גוון שקוע בייצור מלכתי של מניעת התופעות, הקבור מדברה מעמיקה. כמו כן באותה עת, בוננו בצד המעשה פעל יחד וקשר רב עוצמה במעשה המעמיק של שמות החוכמה, והתבונן אף בחמשת המשרדים האלה כרקים מעצם ציבם. ואז מכוח הבודה, אמר כך שריקות הנכבד לבוססת המעשה פעל יחד וקשר רב עוצמה. כיצד התאמן אותו בן השושלת רוצה לעשות במעשה המעמיק של שמות החוכמה. משאמר זאת אישית כך, ובוססת במעשה כאריה וקדשת הרב העוצמה, שריפוטרה נכבד. שריפוטרה, בן השושלת ובת השושלת, רוצים לעסוק במעשה המעמיק של שירות החוכמה התבוננו כאן ומוכח. התבוננו עד תום, אך בחמשת המשרפים היקר ריקים מעצם טבעם. החומר הריקות כחומר, אין ריקות מדבר חומר, ואין החומר מדבר הריקות. כמו כן, תחושה, הבחנה, גורמים מורכבים ותודעה ריקים. שריקות לה, כך כל התופעות הן ריקות, נטולות מאפיינים, לא נצרות, לא סוסכות, נטולות זיהומים, מופעדות מזיהומים, לא מפעדות, לא ריקות. שריקות לה, לפיכך, הריקות אין חומר, אין תחושה, אין הבחנה, אין גורמים מורכבים, אין תודעה, אין עין, אין אוזן, אין אף, אין לשון, אין גוף, אין תודעה מנטלית. אין חומר, אין צלילים, אין רחוב, אין טעמים, אין מושאי מישוש, אין תופעות, אין מרכיבי עין, אין מרכיבי תודעה מנטלית ועד למרכיבי הרמטליים ועיקרים. אין בערות, אין הכחלת הבערות, ועד הזדקנות למוות, ואף אין הכחלת הזדקנות למוות. כמו כן, אין סבל, מקור, התעסקות ודרך. אין חוכמה נשגבת, אין הסגה, ואף אין הסגה. שריפוטרה, לפיכך, משום שאין השגה, מסתמכים על בוססת עוד השלמות החוכמה ושואים בה, משום בתולדותן אין מאכלים, אין להם פחד, ששכחו כלים מעבר לשבוי, הם מגיעים לשלמות של החלוף מעבר לסך. כמו כן, מסתמך על שלמות החוכמה, הגיעו כל הבודות השוכנים בשלושת הזמנים, לבודיות שלמה לחלוטין, להרם השלם וכרת. לפיכך, מנטרת שלמות החוכמה, מנטרת הידיעה כבירה, המנטרה שאין נעלה ממנה, המנטרה המשתווה למה שאין שווה לו, המנטרה המשכינה כליל שלמה לכל הסבל,
משום שהיא אינה שקרית, דעה שהיא אמיתית. מנטרה שלמות החוכמה נאמרת, תיידה, גדה גדה, ברגדה, ברסקה גדה, בודי סוהה. שריפוטרה, על פוסקת המעשה כבר להתאמן כך בשלמות החוכמה המעמיקה. ואז יצאה בגוון מהיצור מנתפיגי הזה, מנסה מילות שבח לבריסת המעסק והר יבו לפשרה רבה עוצמה טוב מאוד, טוב מאוד בין השושלת זה כך בין השושלת זה כך יש לעסוק בשלמות החוכמה המעמיקה כפי שציינת ואתה תגדות רבה נשמחו בכך משהניקה בגוון את אמירתו כך סמכו שריפות והנכבד הבריסת המעסק והר יבו לפשרה רבה עוצמה הסובבים האלה כולם בצירוף הישויות השמיניות בני האנוש, הישויות השמיניות המחצה גדלה ושיפחו את שערה אוקיי, ועכשיו כדי לבקש את השיעורים ריפוצ'ן נסיע את המנדלה בעזרתו של שוקי בעמוד מספר 8. Om Vajjareke Ahu Shishagriko Yubiko Enusu Rivyako Vilav Shalupako Lo Zambulin Nupalancho Chantaminyen Lutalupak Nayabdam Nayabshen Yodem Tanglancho Kro Chaminyen Tanglaminyen Gida Rinpoche Rinpo Pasamishi Dostoyerba Namo Pailoto, Kolo Rinpoche, Nogo Rinpoche, Tsumho Rinpoche, Lompo Rinpoche, Lampo Rinpoche, Tacho Rinpoche, Mako Rinpoche, Peche Poyenpa, Ma Trengwa Ma, Lu Ma, Ga Ma, Metok Ma, Dupo Ma, Nansel Ma, Jichar Ma, Ni Ma, Da Wa, Rinpoche Du, Chodem Ambagel Wegem Tsen Tussula Dami Pejo Pusum Tsopama Tsangwa Mepata Jidu Ongwa Dida Kvinchen Tsawa Tangyu Kwache Pepandem Adam Vandam Dake Badu Yangche Sunchen Simjun Pepe Zangko Shekani Eva Chengo Sunchu Sunchu Shure Yudu Shikam Uwa Kino Uke Do Weto Tushi Susu Shemye Yangda Tsogu Wama Yunam Keita Dan Nam Seksem Shen La Tuk Tse Wa Chen Dwe Kun Ye Jingi Lav Tu Su Sa Shi
כאן יגיש שיעמגו צורי נס. בואו נתחיל. תתלן הזאת נימה נעס ג'גי צ'וי צ'וצ'וב צ'גוץ פייה ג'גי תתזמיק סייג'י נעס תוגה צ'אבר בס תראי נהיה צ'אצ'. אז היום אנחנו מתחילים סבב של שיעורים מחמישה ימים, ידידי אדם הקבוע, זמן מסוים בקורס הזה, והיום אנחנו מתחילים את יומו הראשון. kāng tūtū jīgī tō nē, ēnī kūrū nāndā jīgī tō nē, chū shī jīgī wā jīgī tāng. Kērāng sō nyāmbā bū mē nē yīnā yāng, tā nīmā ngā bū tī rīng tē yā, ēnī kāsē tūtū kī chū sūn rō, tē yāng tī wā jīgī chū sūn rō yā. Kāndā sāmbā sīng jī chū tā rē yā, wā tī nī jīgī tō rā, chū tī yā kē chū mī bā rēs. בתור המורה שמלמד אותנו את השיעורים האלה, נובל שאומר שהוא צריך לכונן מוטיבציה שתהיה מוטיבציה טובה, מוטיבציה נקייה או טהורה. זה אומר שהתודעה שלו צריכה להיות נקייה מהתופעות האלה שהן תופעות גשמיות, מה שנקרא שמונה התופעות הגשמיות, הארציות. שהמוטיבציה תהיה, ככל שניתן שתהיה לתועלת, להיות לתועלת לאחר. מוטיבציה אלטרואיסטית, מוטיבציה טובה. וגם אנחנו, בתור אלה ששומעים את השיעורים האלה, גם אנחנו צריכים לוודא שהמוטיבציה שלנו בהתחלה היא מוטיבציה טובה. זה אומר שאם נכונן מוטיבציה שהיא מוטיבציה טובה במשך חמישה ימים הקרובים, ככל שנוכל, אז עצם ההקשבה והשיעורים האלה, עצם ההקשבה תהיה תרגול דאמה. לא רק תרגול דאמה, הדרמה של המהיאנה, ככה שהתודעה שלנו תהיה משולבת עם תרגול דרמה, תרגול דרמה מסוים שיהיה תלוי במוטיבציה של נכונן מההתחלה. אני מרנצו בנימונה בטלח. נימונה תהירים תלילה, כי מרנצו סוסו רנן סוסו תהנדה כי תהיתה פוסום כתיבלה. ᱛᱟᱱᱤ ᱛᱩᱱᱩ ᱫᱩ ᱞᱩᱢᱟ ᱤᱥᱩ ᱱᱩ ᱪᱩ ᱵᱮᱨᱟ ᱫᱮᱱᱤ ᱫᱮᱱᱤ ᱡᱤ ᱪᱮᱥᱟ ᱭᱮᱥᱟᱢ ᱥᱚᱥᱚ ᱪᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱛᱩᱭᱟ ᱫᱮᱠ ᱫᱤᱠᱮᱞᱮ ᱛᱟᱫᱟᱨ ᱢᱟᱭᱤᱢᱵᱟ ᱪᱤ ᱠᱩ ᱪᱩᱱᱡᱩᱝ ᱠᱟᱥ ᱪᱤ ᱵᱟᱥᱟᱢᱮ ᱱᱮ ᱪᱮᱵ ᱪᱤ ᱟᱹᱱᱤ ᱫᱤᱠᱮᱞᱮ ᱱᱟ ᱥᱚ ᱪᱤ ᱠᱚᱥᱩᱱ ᱫᱤᱠᱮᱞᱮ ᱪᱟᱵᱟᱛᱟ ᱟᱹᱱᱤ ᱠᱮᱣᱟ ᱢᱚᱢᱟᱱᱚᱥ ᱫᱤᱠᱮᱞᱮ ᱪᱤ ᱛᱟᱵ ᱢᱟᱝᱜᱩ ᱡᱤ ᱥᱟᱥᱟ ᱡᱤ ᱭᱮᱫᱟ ᱛᱤᱱᱫᱮ ᱠᱤ ᱫᱤᱠᱮᱞᱮ ᱛᱤᱱᱛᱮᱭᱟ ᱠᱟᱥᱮ ᱛᱩᱛᱩ ᱪᱤ ᱛᱟᱞᱮᱢᱟ ᱡᱚ ᱧᱮᱢᱚᱱ ᱞᱟᱜᱚ ᱛᱤᱭ ᱛᱷᱚᱱᱮ ᱡᱤ ᱪᱷᱩ ᱧᱮᱢᱞᱮ ᱛᱚ ᱵᱤᱡᱤ ᱛᱤᱱᱢᱟ ᱟᱨ ᱛᱟ ᱛᱩᱫᱩ ᱪᱮᱭᱟᱡᱤ ᱯᱷᱮᱨᱮ ᱡᱤ ᱜᱮᱣᱟ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱝᱢᱟ ᱡᱤ ᱭᱟᱛᱩ ᱭᱟᱛᱩ ᱛᱩᱭᱟᱡᱤ ᱱᱤᱵᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱥᱚᱵᱟᱛᱤ ᱢᱟᱨᱟᱱ ᱥᱚ ᱛᱟᱞᱮ ᱧᱮᱢᱚᱱ ᱞᱟᱜᱚ ᱛᱤ ᱪᱷᱟ ᱪᱷᱟᱨᱮ ᱡᱮᱱᱮ ᱟᱯᱟ ᱱᱟᱦᱟᱱ ᱥᱚ ᱥᱚ ᱯᱟ ᱞᱚ ᱪᱷᱟᱨᱮ ᱠᱟᱞᱤᱭᱟ ᱛᱟ ᱠᱤᱭᱟ ᱭᱟᱵᱡᱤ ᱛᱟ ᱛᱟᱞᱮ ᱱᱤ ᱪᱷᱮᱥᱛᱤ केजे दिनिच को सम दिनिच तान मिनिम थरे ने चुगु दिनिच तान जे ने छ दिनिच रिता ना रोए इन द सम सो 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 बा शा पा लो के या ये जे ओ दिनदे सु जे ते ता केजे जे तार मा निम ना बि लेगा चो ते थे इन बा रेस अस ना हो ओलखेन ले बलो 5 आमिन बिया ले एलो मुखेन शी शा रूपो दे मेश खे 5 आमिन मकुबिन दे इन इस्ट इन मखशब अल कोल अ पुलो שעשינו, קודם כל מילדותינו ועד עכשיו, במיוחד הפעולות השליליות שאותן עשינו, מגיל צעיר, מהילדות, פעולות שעשינו באמצעות הגוף שלנו, הדיבור שלנו, התודעה שלנו, פעולות פיזיות, ורבליות, או פעולות של תודעה. אפשר לחשוב על כך שמגיל צעיר היינו, עסקנו בפעולות שליליות, אבל לא רק בחיים האלה, גם בחיים הקודמים. ככה שבתחילת הקורס הזה של 5 ימים, אם נחשוב על זה שגם אנחנו רוצים להקשיב לשיעורים בדרך מסוימת, בדרך שתעזור לנו לטהר את הפעולות השליליות האלה, ככל
ככל שביכולתנו. וכמובן שזה קשה להתרכז לגמרי במשך 5 ימים ולוודא שכל מה שאנחנו עושים יהיה לתועלת, שתהיה פעולה חיובית, אבל אנחנו רוצים להשתדל לעשות את זה כמה שיותר. אז אם נחשוב על זה שבמהלך הלימוד אנחנו עם מוטיבציה חיובית, מוטיבציה טובה, אנחנו מתארים כמה שיותר פעולות שליליות שסברנו במהלך החיים האלה ובמהלך החיים הקודמים, ועם מוטיבציה חיובית אנחנו מבצעים פעולות חיוביות במשך 5 ימים האלה. כמה שיותר אנחנו רוצים לעשות פוטנציאל הזכות או פוטנציאל הפעולות החיוביות. ולא רק זה, אנחנו גם רוצים שבסוף הקורס הזה, בתום 5 הימים הקרובים, שכל אחד ואחת מאיתנו ישוב לביתו, אנחנו רוצים שגם שיהיה משהו שנוכל לקחת איתנו. את הדברים שמדדנו עלינו, את הדברים שהבהרנו בהם, את הדברים ששמענו אותם במהלך הקורס הזה, שנוכל לקחת אותם איתנו ביחד הביתה ולהמשיך לפתח את מצבור פוטנציאל הפעולות החיוביות שעשינו במהלך 5 הימים האלה. Today, you can mix it with the same thing. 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 You can mix it אז כדי להצליח לעשות את זה, אנחנו מקדישים עכשיו 5 ימים בשביל התרגול הזה. אז כדי שחמשת הימים האלה יהיו ימים שנוכל לעבוד בהם בצורה מעמיקה, בצורה טובה, אנחנו רוצים לעשות את זה מהרגע שבו אנחנו קמים בבוקר. מהרגע שבו אנחנו פותחים את עינינו, אם נוכל לכונן מוטיבציה, שתהיה מוטיבציה טובה באמצעות הבית הזה שנמצא בעמוד מספר 7 של בקשת מקלט וכינון תודעת ההערה. אז ברגע שנקום בבוקר ונפתח את עינינו, אם נוכל לחשוב על בקשת המקלט בעבוד הדרמה, סנגה וכינון תודעת ההערה וצ'יטה, מרגע שנתחיל את יומנו, המוטיבציה תהיה טובה, וטוב להביא את המוטיבציה המיוחדת הזאת לכל יום ויום במהלך הקורס הזה. אני סבור שאם, מאחר רובנו, אולי כולנו, הם מתרגלים גם של מנטרה, של טנטרה, אז דברים שונים שאנחנו עושים במהלך היום יכולים להיות משולבים בתרגול המנטרה, בתרגול הטנטרה. לדוגמה, הקימה מהמיטה או קימה מהשינה, מקלחת, אוכל, שינה, ישיבה, דברים שונים שאנחנו עושים בחיי היום-יום, כל יום ביום אפשר לשלב אותם כתרגולים כדי לעשות את מצבור פוטנציאל הזכות, פוטנציאל המעלות הטובות, וכדי לתאר את הפעולות השליליות שעשינו בעבר. אז יש לנו פה הזדמנות מצוינת לנסות לשלב את כל הדברים האלה במהלך הימים הקרובים, כדי שנוכל להפוך כל פעולה ופעולה במשך היום, כמה הדברים הפשוטים האלה, לתרגול שיעזור לנו לתאר את מצבור הפעולות השליליות ולאסוף את מצבור פוטנציאל הזכות. chui gyaba kaba ina ya ene chi rangi tingcho la ya chi pape la chi chitami zangwa sebe na pape la tende chi samda je tende du zi gyu chunga miwa che je chitami zangwa sebe miwa che le ino ko gyaba gyu nubi duwaas ko tende chi samda na pusu choba ti duwaas ko tande nga zi tende desi doyen je chui gyaba ina pusu choba duwaas le dungbaan nakshawal
הדרך שבה, שבה אנחנו יכולים להתקלח ולשלב תרגול גם בפעולה הזאת של לשטוף את עצמנו, לנקות את עצמנו, אם נדמה לדוגמה מול עינינו את את האלוהות, את הישות השמימית המיוחדת שקשורה אלינו, או שאנחנו קשורים אליה באופן אישי, ונחשוב שמהמקלחת או מהשטיפה שאנחנו משתמשים בהן, הם איזשהו נקטר שזורם מהישות השמימית, זאת שיש לנו קשר מיוחד איתה, ומטהרת את כל הפעולות השליליות שצברנו בעבר. זאת גם דרך מצוינת, דרך מושלמת, לשלב תרגול של טיהור פעולות שליליות, גם בפעולה שלילית כמו לעשות מקלחת. תנדה כאן זו מקום צען, תסנא, תרנגור, תשאר לי יגיל מדו, נאמה, צנדה, בנזה, קורדיה, הולו, הולו, תיטה, תיטה, בנדה, בנדה, הנה, הנה, אמיל תה חומפה, סעתי, תתי, נעתי, תיטה מצען סעתי, נעיה, עוד צגורס, עוד אין לי צנדן, תשוצים, יום שלה יורס. סביר להניח שרובנו, אולי כולנו, אולי כולנו לא מכירים את המנטרה הזאת, זאת המנטרה שרימוצ'י עכשיו שינן. זו מנטרה שהיא לא ארוכה מדי, אפשר לנסות לשנן אותה. אולי היום בערב או מחר בבוקר ננסה להשיג עותק של המנטרה הזאת למי שרוצה לתרגל את זה, ככה שתוכלו גם לשלב את זה בפעולות כמו לקחת מקלחת, לעשות מקלחת. ने कैन स्लिखा ने खुशे बदन बांगली तो बिकला तो दा नराज दिनेस तू छ थंगटा में आता दे गाज बेबे लुसे सोच लीग दोस तू थंगटा में आछ को नी जे वच दोस ता थंगटा में आती जे छ चम छ में बचे दे ने दा ये तो छ सुस तेबे देन जी थंगा जी जी ते कमे ना या थंगा येने रे कद में ने पर पडुम जी येने दिलो पोस्टर जी येने दिलो ओ तिंडे जी दिन तेरिया अन इंजिन जी जी ये जब जी तू ये नर में नर में तो और लोग तो शिन दो लोग तो तीन जी छबा जी डी जे और छबा ते मुर्स शाम का ये की ट्रू का लाना मैं का लाना ये भी छबा से जी जी शेयर जो और तीन जी समझे ऐसे करके छबा तू ये नहीं आवश्यक है और इस अस्कन पार इतना स्लूट सवाई है अन्य तरफ शब्द बंगलीत हैं इधर हम तरक्की में तिब्बत में बंगलीत आज मियूर इस्तेमाल दे ब्रिट מצטער, ויגיד לפה היא גם תעזור לי בחלק מהתרגומים. בכל מקרה, יש פה גם רימבה שאומר שבאולם כנסים הזה גם ארגנו טנקות מאוד יפות. אנחנו לא צריכים לחשוב עליהם כמו דברים שאנחנו משתמשים בהם כדי לקשט את החדר, אלא אלה הם בסיסים לפיתוח אמונה. אז יש פה כל מיני ישויות שמימיות שמצוירות על גבי הטנקות האלה, וזה לא שכדי להשתמש באיזשהו בסיס לכינון אמונה, אנחנו מחויבים שתהיה לנו אחת כזו בבית. גם אם יש לנו משהו שהוא יותר פשוט, אם יש לנו רק תמונה, אם יש לנו איזה ציור מסוים קטן או גדול, אם יש לנו איזה פוסטר, אז אפשר למסגר אותו, לתלות אותו במקום בביתנו או איפה שאנחנו מתרגלים. בצורה שהיא תהיה יפה, בצורה מכובדת, לארגן מנחות יפות מול הישות השמימית הזאת, ולא לחשוב שהיא רק ציור, אלא לחשוב על זה שהישות השמימית הזאת היא באמת פה, איתנו, ולהציע מנחות כמו מים, פרחים, פירות וכו', לארגן אותם בצורה שתהיה יפה, מלבבת כל כמה שנוכל, ואפשר לא רק להציע מנחות שהן מנחות ישירות, אמיתיות, גם אפשר בתודעה שלנו לחשוב שאנחנו גם מייצרים או מכוננים מנחות שהן עצומות לאין שיעור. אפשר להציע אותן באופן ישיר ובאופן עקיף. יש מנחות שהן נקראות מנחות עילאיות, ויש כאלה שהן רגילות או לא עילאיות. אפשר ללמוד כל הנושא הזה של איך מציעים מנחות ולהשתמש בתרגולים האלה כדי כמה שיותר לעשות את מצבור פוטנציאל הזכות. צ'יטר יצו צ'נא, צ'וטיפו, יצו מעשה פטו, תמיסה, תשעי צ'אנג'ו גרמי גאוויה, צ'אנג'ו מטו פטו, תמיסה, צ'אג'ה. מירו יצו שלו דו אינה צ'גנר סומפרה, לדום. או תהי נשי צ'אג'ה. תה, שבו פיו בתיה,
타예 마게 세게 탐제 땡도 더라는 산제 공부 터버 제 7도 세 공부 자체 못 지기 더 저것들 좀 표기는 딱 센제 탐제 사마제 이파 이렇게 개바디 저야 매지 어떤 인물을 했을 때 숨어야스 이제 너무 미세가 돌아 요즘 야주시도 요즘 미세스 지난 이제 거대도 돼 אני לא יודעת שהשתמש באיזה ציטוט מסוטרה שנקראת סוטרה של אוקיינוס של אוקיינוס של חוכמה, חוכמה בלתי נגמרת ואין שיעור, חוכמה גדולה לאין שיעור ובסוטרה הזאת נאמר שאנחנו מציעים מנחות שהן עצומות כמו האוקיינוס ואפילו גדולות יותר מהאוקיינוס הגדול כדי לצבור את פוטנציאל הזכות כדי שנוכל להשתמש בזה להשיג את מצב ההערה להגשים את מצב ההערה תתנה שרב קומבטו יומיה מילה דבר תהיה בסוש דוס מיגו און בוסר אותה שרב קומבטו קייר תנדה תנדה שמי יאנס יאנס פריה תגיד קייר תגיד יונו דוס מיגו און בויה סייע תנדה לה תתן דבר שמי יאנס months by us share of the journey today to shape it can that the day to meet it to do to the log to me what the day up and I did what kind of now what the hell and came my image to the candle and you have to see what the do us the cop got the tell the get come where not to you would do it can you so do it put the tell the chair is in a little rich that you are happy go back to you then there is אז קודם כל רב שמתחיל בדרך שבה אנחנו יכולים לארגן את הפינה שבה אנחנו מתרגלים, אנחנו נארגן את זה בביתנו. וחוץ מהמנחות האלה שרים שהזכיר, גם דבר נוסף שאפשר להציע זה מנורת חימה. כמובן שאצלנו במקום שבו אנחנו גרים אין את ההרגל הזה, את המסורת הזאת, להציע מנחה של מנורות חימה, אבל נאמר שהם מציעים מאור מסוים, משהו שמאיר, כדי קודם כל להאיר את העין או את כל מה שקשור בתודעת העין, וחוץ מזה זה גם משהו שקשור בפיתוח החוכמה. אז כמובן שלהציע מנורות חימה אולי זה לא משהו שמאוד נפוץ במקום הזה, אבל יש כאן דברים אחרים שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו יכולים לדוגמה לחשוב שלהדליק את האור, כמו המנורות שיש לנו פה בחדר, אלה שהן מנחות שאנחנו מציעים, מנחות של תאורה, של אור, או אפילו במובן מסוים להדליק נר. כמובן שאנחנו גם צריכים לראות איך זה עובד במקום שבו אנחנו מתרגלים, שזה לא לדוגמה מלכלך, או אולי יהיה יותר מדי אשן שילכלך את הקירות במקום שבו אנחנו גרים, או אולי זה יצר יותר מדי זבל או זוהמה במקום שאנחנו מתרגלים בו, אז אולי נבחר במקום להדליק נר או מנורת חימה לעשות משהו אחר. בכל מקרה, דבר נוסף שאפשר, מנחה נוספת שאפשר להציע היא מנחה של מאור, תאורה מסוימת, שהפונקציה שלה הוא להאיר את העין, את תודעת העין, אבל גם להאיר את החוכמה שבתוכנו. אתה דבוי ואתה סוסוסי מנחה ריבוי ובעינה, אין chasa yatulaya pinyo chibu chusungu yagares kararesana sari dutanyambe eno kuluyegebe gyabukyawa layanke lesari res chede otili tishishiba rangi chasa pinyo chibu chusungu res ta ko lungbegi yuchuta tuyne chasa debu mewa ya ko rogwal tuyne chasa lungbegi luksu mewa tinde toyina ko lungbegi luksu tengto chaya res tindegi gaja mikse mewa chigina susu semla madewa mewa iyan tena gaja mikse mewa tindechi ima ina shogeli ya kunjo sumi ya teba ngondo bero kwa cha sumi tsaysayate kechambu chigres Daba musaf shishar latsiya ze ishtachabuyot o ishtachkuyot ula etem khalkechem ראו את זה בעבר ריבוצ'ה אומר שלזה גם צריך לגשת בזהירות מסוימת כי זה משהו שלא נמצא בתרבותנו, בתרבות שלנו פה, אז אם אתם עושים את זה בפומבי,
אם אנשים אחרים רואים אתכם. זה לא דבר שהוא לפעמים, זה לא דבר שנוח לעשות. יכול להיות שאנשים מסביבם יחשבו שזה יותר מדי מוזר, שיותר מדי זר לכם ולאחרים. אז אם המצב הוא לא מאפשר לעשות את ההשתחוויות או את ההשתחוויות האלה, זה גם בסדר. אם יש לכם את האפשרות לעשות את זה, נאמר שיש, שהתגתה, בודה בעצמו אמר שהצעה של השתחוות כזאת היא אמצעי לאסוף את מצבור פוטנציאל הזכות בצורה שאינה שיעור. ככה שאם נציע את ההשתחוויות האלה לתתגתות או לבודות שהם עצומים לאין שיעור, מספרם כמספר גרגירי החול שנמצאים על פני העולם הזה, אז באמצעות הזאת נוכל לאסוף את מצבור פוטנציאל הזכות בצורה שהיא עצומה. שוב, רינפוצ'ה אומר שאנחנו צריכים לראות, מאחר ואנחנו גרים במקום שהוא לא מקום בודיסטי, אנחנו צריכים לבדוק אם זה נאות, אם אפשר לעשות את זה במקום שבו אנחנו מתרגלים. ואם כן, לדוגמה, כשאנחנו קמים בבוקר, אנחנו יכולים לחשוב על שלושת המפרטים, שלושת האבנים מקרות הערך, ובאמצעות אמונה בתכונות של שלושת, בתכונות ובמעלות של שלושת האבנים מקרות הערך, שלושת המקלטים, להציע שלוש השתחרויות או השתחרויות למען. אין נמצו זירים נעריה, כל צ'ריצ'יק זה דיניסים, פייזר, כזו טובה שירה מדוע, אין יאו שירה דוס, בצעמה תגיעו צ'יה הכל, ציימנה קומג'ה, ימנה צ'ניה, ימנה פרולינצ'יה, או דיניסים, כזו, תנצ'נגל גם שדוע, או יאו שירה דוס, או תנשין צ'ניה, צ'י, כנדר, אין נימנה ודין נעריה, צ'י, תמה תנסה הסודו. Changra Tung Seya Soto. Any Geja Kandu Manju Ji Chagdang Dham Yung Ling Nung Ji Any Deya Deya Soto. O Tethar Ki Ma Songwa. Tuzo De Nam Yui Ji Kumshi Tuzo Ta Manda Si Che De. Ta Tuzo Tungpo Toh Su Chuna Any Mani Saya Soto. Iyami Na Ji Lo Jong Ter Tinde Loaya Soto. O Tinde Tinde Eri Toh Ni Kandar Ji Nima Ti Ling Dari Ya Katsai Tutu Ki אני צריך סוס סימפי דלווה יווה, גאווה כמה מה, יא, תרוי התורי, דלן, שוב שגאו ורדיב, כנראה שוב שגאו אינה, אני רבה רבה רבה, קומשי שלאי פרס. אז לא רק, אפשר לא רק לשלב את הפעולות האלה בחיי היומיום שלנו, בביתנו, אפשר לעשות את זה גם בחדרים שלנו פה. ובמיוחד שנחשוב על החמישה ימים הקרובים שאנחנו הולכים לבלות ביחד, ואם נסתכל על הלוז, אז הלוז הוא די עמוס, הוא רוצה להסתכל על הלוז ואמר שהוא מחולק לשעות או שעות וחצי, ונראה שיש הרבה מאוד פעולות, יש מדיטציות ושיעורים וקבוצות דיון ושאלות ותשובות, וזה טוב, האמת שזה טוב שיש לנו לוז כל כך עמוס, כי אפשר להשתמש בסדר היום העמוס הזה, לעשות כמה שיותר פעולות חיוביות, ולאסוף את מצבור פוטנציאל הזכות. ונעשה את זה כמה שיותר, ככל שיכולתנו, ככל שנוכל, במשך חמישה ימים הקרובים. אז אפילו אם יהיה לכם קצת זמן פנוי, אז כדאי גם להמשיך באולי תפילות מסוימות, אם זה מה שאתם עושים בדרך כלל, או שינון של מנטרות, כמו המנטרה או מניפן הום, או קריאת ספרים, לימוד על ידי קריאת ספרים. כל פעולה שתוכלו להוסיף, בזמנכם הפנוי, שתעזור לצבור את לאסוף את מצבור פוטנציאל הזכות, תהיה לתועלת. וכמובן, מאחר וגם אנחנו רוצים לבלות את החמישה ימים הקרובים בצורה הכי טובה שאנחנו יכולים, אז כדאי כמובן גם להימנע, וזה חלק בוא נגיד, מהמוסריות או מהמשמעת המוסרית שאנחנו מאמצים בקורס של זה, להימנע מעישון, משתיית אלכוהול, כדאי גם להימנע מדיבור שהוא דיבור משיחות שהן שיחות לא משמעותיות, שיחות שהן שיחות כמו רכילות, שיחות שיכולות ליצור אצלנו בתודעה היקשרות, השתוקקות, שמעה, איבה וכולי. אנחנו לא רוצים במהלך חמשת הימים הקרובים להיות שרויים בתודעות שהן תודעות אוכרות ומאחירות. אז ככל שנוכל אפשר לכוון את לכונן מוטיבציה שתהיה מוטיבציה טובה, וכל שעה משעות היום לוודא שאנחנו ממשיכים עם הכוונה הטובה הזאת, וככל שנוכל לאסוף את מצבור פוטנציאל הזכות, מצבור הפעולות החיוביות.
ene nganzo talengi nimon mabu dii kaplai shokja tongya negab, nigu kala sayo negab, ene kiranzo gongda kala sayo negab, go tingde kapla, ene chobo piya. Susu tebe yutu kubi, karinchi tebe yutu kubi, gongjo sungu sayangali ya chobo jibu. Susu lulu yebegi, simbu rik, bakteri, that kumtang mabu yorbaas. So, so, shani, tie, maybe something to do. I mean, near monitoring, meet the tender damage, chicken years of it, and to the Jimbotan, me, and she saw the two uncle. But the making me were chicken, who colors every day, Tondamoto, the social Togolia, Giaci Rete, Shola, Gaval Lap Chain to Viaci, what the day on Red Wars, what the day for. Bezo ichi chigi inia liye kumshi chigi beres, kumshi sambu chigi beres. ובאמצעות הדברים האלה אנחנו רוצים לפתח הרגלים מסוימים, כשנוכל לקחת אותם גם מעבר לקורס הזה. אז בנוסף לזה גם נוכל לחשוב על הדרך שבה אנחנו אוכלים את הארוחות, ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב. לפני אכילת האוכל אפשר להציע את האוכל בתור מנחות, קודם כל. לחשוב על האמונה שיש לנו בשלושת האבנים, מקורות הערך, שלושת המקלטים, לזכור את, להיזכר בטוב הלב שלהם ולהציע את האוכל שבו, שאותו אנחנו אוכלים, קודם כל בתור מנחה לשלושת המקלטים. ומעבר לזה גם אפשר לחשוב שבאכילת האוכל אנחנו גם מאכילים את כל היצורים הקטנים שתלויים בגופנו, אלה שנמצאים בתוך גופנו, שנאמר שיש עשרות אלפי יצורים קטנים או בקטריות או משהו כזה בריא שתלויים בגופנו, אז אנחנו גם מספקים להם אוכל. וחוץ מזה, מעבר לזה, גם אפשר לחשוב על כך שבאמצעות אכילת האוכל, בצורה בוא נגיד ישירה, אנחנו מעשירים את גופנו, אנחנו תומכים בגופנו, אנחנו מספקים איזשהו רעב מסוים, אבל בצורה עקיפה אנחנו רוצים להשתמש בגופנו כך שנהיה לתועלת לכל בעלי התודעה האחרים שמספרם עצום לאין שיעור. אז גם באמצעות אכילת האוכל נחשוב שאפילו אכילת האוכל, צהריים, בוקר, צהריים, בערב, היא אמצעי שבו נוכל לעזור לאחרים להפוך את חייהם לחיים משמעותיים. ככה שאפילו פעולה פשוטה של אכילת ארוחת הבוקר, צהריים או ערב, הופך להיות פעולה שאנחנו צוברים דרכה את מצבור פוטנציאל הזכות או הפעולות החיוביות בצורה עצומה לאין שיעור. It was tinde indu dorini bo duvaina nabasan ge ge chaba ta nabasan ge tawa ni de de was ta ji ni lo jo de de was o ta thi ka se tu tu ji an su se ni ka ta ni ye ta ma de she ru ti ka se ya chim ji de shu tu e me mi shi an ta ji su se ka na ta ta ji ba shu sha de na ne ke na zo pe me cha ji yo be ina o ti li ya ni she ni cha ji yo be ina o ko What did you do? Yaya some that needed to Zutomber in the middle, some cassette to sit down to the chewing, who turned on the bass. She needed turned on the bass and told us. The way Mashan of Nulkim in Mod, the Meshahami Makovim, as an Akokim in Mod, Colum called it a Masoeta Lambrim, the Tibetish, and Mashmoch is a Shlavia de Hamedoregat Lara. בנוסף לזה אנחנו גם נלמד את סוטרת מהות החוכמה. זה אומר שאנחנו הולכים לשלב את השיטה, או לימוד על השיטה שנמצאת
שיעורים שהבודה נתן, וההשקפה הבודיסטית. תהיה לנו מצגת שתכלול את שני ההיבטים האלה, ההיבט של השיטה וההיבט של החוכמה, ככה שתהיה לנו אולי תמונה שלמה של שני ההיבטים האלה של השיעורים שהבודה נתן. אז במהלך השיעורים האלה, רימפוצ'ה מזמין אתכם לזהות את הנקודות המהותיות החשובות שאותם אנחנו הולכים לחסות או ללמוד בימים הקרובים. אז תקשיבו לשיעורים, תקשיבו להם בזהירות או בריכוז, ונסו לבודד או לזהות את הנקודות המהותיות גם בתחום של השיטה, בהיבט של השיטה, וגם בהיבט של ההשקפה. ככה שבסופו של דבר, רימפוצ'ה אומר שבתור זה שילמד את השיעורים האלה, וגם אנחנו אלה שנשמע את השיעורים האלה, אנחנו רוצים להפיק מהם תועל. רימפוצ'ה לא יודע כמה תועלת הוא יוכל לתת לנו במהלך הימים האלה, אבל התקווה או השאיפה היא שככל שניתן נוכל להפיק משהו, להפיק איזושהי תועלת במספר הימים הקרובים. ככה שכמו שאנחנו מקדישים בסוף כל שיעור, אם תסתכלו לרגע בעמוד מספר 24, בספר מולכם, בעמוד מספר 24, בדף של ההקדשות, בעת מספר 2 אומר, לא תודעת ההערה האלאית, פוליצ'יטה, לקראת הערך, שטרם נולדה תיוולד, וזו שנולדה לא תתנוון, ותזכה עוד ועוד. ככה שלא רק שאנחנו רוצים להשתמש בשיעורים האלה כדי לטפח את תודעת ההערה, שאולי עדיין לא פיתחנו, אנחנו רוצים גם לוודא שהיא לא תתנוון, אלא שהיא תזכה, תתפתח עוד ועוד. אבל לא רק את זה, אנחנו רוצים גם שההשקפה הנכונה תיוולד בתודעתנו, שנבין מהי ההשקפה הנכונה, שנוכל לטפח ולהעצים את ההשקפה הנכונה. זוהי המטרה שלנו בחמשת הימים הקרובים, ונקווה שנוכל לעשות את זה ככל שיכולתנו. בנוסף לזה, כל יום בסופו של יום, בשלב שבו אנחנו מסיימים את השיעורים של הערב, חשוב מאוד גם להקדיש את כל פוטנציאל הזכות שצברנו במהלך היום למטרה שהיא מטרה אליי. מולם סאקי קלו גורס תא סומו נשין צ'אזה תא מרנצו גאו צ'אשאו תא תא שיום בסו צ'רס אין בעצוי מונגו צ'אבתי קוטא די תאזה שיום בסו צ'רס תא גאו גאו שי תא קאן גאו גאו לא צ'אבו אין מולם סאקי קלו גורס אין תא יאה לדרו תא יאה לדרו תא דוין לדרו תא יאו לדרו סאה תא מולם תא מרנצו גאו קאן סאשאו תא גאו קאו צ'ק פתו יא תא לאה תא מועד מולם יווה רעלי יורס. תנדה אינדו, נירי נירי נירי, צ'כו נמשה גאו מונגו שיו צ'צ'ה, אין ג'ודו, מועד מולם די, ג'בגי מועצו בו אינה, כה צ'מו צ'צ'ה דו יורס. חשוב להקדיש את כל פוטנציאל הזכות, כל הפעולות הטובות שעשינו במהלך היום, לאיזושהי מטרה מסוימת. כי חכם עוד היא, שנקרא נגארג'ונה, אמר באחד הטקסטים שלו, הפעולות החיוביות שאותן אנחנו מבצעים הן כמו סוס. דהירה לסוס, לעלות על הסוס ולגור עליו בצורה מהירה, נעשית על ידי המאמץ הנלהב. והתפילות המאכלות שאנחנו משתמשים בהן, הן המושכות שאנחנו משתמשים לנווט את הסוס הזה. אז לא, אנחנו לא רוצים שהסוס של הפעולות החיוביות שאנחנו עושים יידר בצורה לא מבוקרת, לא מכוונת. הדרך לכוון את הסוס שדוהר בצורה מהירה על ידי המאמץ העילאי שלנו, המאמץ הנלהב שלנו, או על ידי התפילות המייחלות. אלה המושכות שאנחנו משתמשים בהן לנווט את הסוס ימינה או לנווט אותן שמאלה. אז חשוב מאוד להקדיש את כל הפעולות החיוביות.